ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב יהיה לבריאות איתנה בגוף ונפש, אריכות ימים ותשובה שלמה לדבורה בת אלמנש מאיר מסגנאו בן אלמץ' ויוסי ישראל מלחז בן בת שבע. יואב חיים ברוך בעדן בני דבורה יזכו לזיווגים הגונים מהרה עם לא מחוסנים. חיים וברוך בני דבורה ויהושע בן מיכל השם ישמור אותם בשדה הקרב, יחזרו מהמלחמה בריאים שלמים בגופם ובנפשם. הערב לעילוי על מנש בת ספנץ' ומנצ'ילוש בת יתמאה או יתמאי או ולעילוי נשמת הוריי מנוחתם עדן. אני מציע לאתיופים להחליף שמות בבקשה, שעברתם לנו את השיניים. מעלת הביטחון. הסבא מנוברדוק מביא במדרגת האדם את המעשה הידוע מהגמרא בכתובות סמך זן. אני אחד הגיע על רבא ורבא שאל אותו במה אתה סועד? דהיינו מה אתה רגיל לאכול? אמר לו תרנגולת פתומה ויין ישן. שאל אותו רבא אתה לא חושש לדוחקא דציבורא? אתה לא חושב שאתה דוחק את הציבור? דרישות כאלה? מה אתה אוכל כאלה מאכלים משובחים על חשבון הציבור? אמר לו אני וכי משלהם אני אוכל, מידו של הקדוש ברוך הוא אני ניזון, שנאמר עיני כל אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. בעיתם לא נאמר אלא בעיתו, מלמד שכל אחד ואחד נותן לו הקדוש ברוך הוא את הפרנסה בעיתו, בדיוק מה שהוא צריך, כל אחד ואחד לפי לימודו, אומר רש"י, כמו שהוא רגיל. עוד הם מדברים, אחותו של רבא שלא ביקרה אותו 13 שנה, הגיעה לשם והביאה איתה תרנגולת פתומה ויין ישן. אמר לו רבא נעניתי לך קום אכול. אם היא באה אחרי 13 שנה, אז היא לא גרה בסביבה. ובזמנים ההם לא היה אוטובוסים, ולא היה רכב. זאת אומרת, היא יצאה לדרך להגיע אליו כמה ימים ודאי לפני מאיזשהו מקום. אז זאת אומרת, הארוחה הזאת שהוא היה צריך לאכול, כבר הכין לו הקדוש ברוך הוא כמה ימים לפני שהיא תבוא עם משהו רגיל לאכול, תרנגולת פתומה ויין ישן. מדובר על מי? על עני. זאת אומרת, הוא לא פעם ראשונה מבקש את זה כשהוא דופק בדלת אצל רבא. כל מקום שהוא הולך הוא מבקש אותו דבר, וכל פעם הוא מקבל. רק הפעם רבא ראה את זה במו עיניו. הוא לא האמין, אין לו את המציאות לתת לו דבר כזה. הוא בעצמו לא אוכל דבר כזה. אומר על כך הסבא מנוברדוק, הרי לנו מזה שכוח הביטחון בשם כל כך חזק מאוד, שאין שום דבר נמנע ומוזר ממנו. עד שבוטח ברור בדעתו שאינו מחויב לחיות חיי הסתפקות. מי שבוטח בשם לא צריך לייחל לפרוסה עם מרגרינה. אם הוא בוטח בשם הוא יכול לייחל גם לסעודה כזאת, ויכול להשיג מחייתו לפי הרגלו וטבעו. מאחר והוא בוטח בשם ואוכל מידו, אין להגביל את הביטחון, שבאופן כזה הוא יכול לבטוח
ובאופן אחר לא ייתכן. אבל במקום כזה אפשר לבטוח, במקום אחר אי אפשר. כי יכולת השם לאין תכלית. ומאחר שהוא עומד על דעתו ברוח חזק שוודאי יזמין לו השם לפי הרגליו, הוא מובטח בו עוד יותר ממי שבטוח על כסף שיש לו בכיס. הבוטח בשם הולך בלי גרוש, והוא בטוח יותר ממי שיש לו סטיפות. למה? אי אפשר לגנוב אותו כי אין לו כלום. אבל יש לו הכל, כי הוא בוטח בשם. ואם הוא בוטח בשם באמת, מה שהוא רוצה הוא יקבל. אבל בן אדם שיש לו כסף בכיס, יכול להיות הרבה אירועים. שהוא יפסיד את הכסף, יגנב לו הכסף, יאבד את הכסף. הרבה אירועים יכולים לקרות. אדם שהוא חזק באמונה, אוכל משל הקדוש ברוך הוא ולא אוכל משל הציבור. אמנם הוא מקבל את המזון מאת השם, ורק מאת השם. הציבור לא מפסיד בגללו, אלא זוכה הציבור בזכות השפע שיורד בגללו לעולם. כמו שראינו, רבא קיבל תרנגולת פטומה ויין ישן, היא הביאה את זה לרבא, היא לא הביאה לו. והוא קיבל את זה, אבל בזכותו של העני יוצא שמי שבוטח משפיע גם לאחרים. אמנם רבא נתן לו לאכול את זה, אבל לא היה חייב לתת לו. אבל מי זכה בשפע? רבא זכה בשפע. בזכות מי? בזכות העני. רואים שמה? שמי שבוטח משפיע גם לאחרים. עכשיו יש לנו עוד מעשה שמובא שם. ההתחלה דומה, אבל הסוף שונה לחלוטין. שם לא היה ביטחון שלם. בא עני לפני רבי נחמיה, שאל אותו במה אתה סועד? אמר לו בבשר שמן ויין ישן. אמר לו רבי נחמיה, רצונך שתתגלגל עמי בעדשים? אני יש לי רק עדשים, אתה רוצה? בוא תתגלגל איתי עם העדשים. אכלו רבי נחמיה והעני את התבשיל של העדשים. בסוף הסעודה העני מת. למה? הוא לא היה רגיל למאכלים כאלה פשוטים. הוא היה רגיל למה שהוא ביקש, בשר שמן ויין ישן. והגמרא אומרת, רבי נחמיה לא אשם במותו של העני. העני גרם למותו. בזה שהוא פינק את עצמו יותר מדי, והיה רגיל בבשר שמן ויין ישן. מה ההבדל בין שני המקרים? העני של רבא קיבל תרנגולת פטומה ויין ישן. וכתוב שהוא נהג כראוי, והוא לא אוכל מדוחק הציבור. והעני השני לא קיבל מבוקשו, ומת באשמתו. מה ההבדל? העני שבא לרבא היה שלם בביטחון בשם, ומחמת הביטחון היה ראוי לו לקבל את רצונו, ובאמת הוא קיבל. העני השני לא היה חזק בביטחון, כיוון שהציעו לו עדשים, אכל וויתר על הבשר השמן. אם היה בעל ביטחון באמת לא היה מוותר. אני לא אוכל דברים כאלה, רק בשר שמן ויין ישן. אבל הוא לא היה בעל ביטחון. יש מעשה עם רבי ישראל סלנטר זכר צדיק ברכה, שהוא סיפר שמי שבוטח 100% בשם מקבל כל מה שהוא בוטח.
בסוף הדרשה היה שם אחד, ניגש אליו, אמר לו, כבוד הרב, מה שאתה אמרת זה בטוח? אמר לו, כן. אמר לו, אם אני קונה הגרלה, ואני בטוח ב100%, אני ארוויח בהגרלה או לא? אמר לו, כן. הלך, קנה הגרלה על 50,000. וכבר עשה סעודת הודיה לפני, וכבר הודיע על כולם, הזמין מוזמנים. מה אתה עושה? אומר, אני הרווחתי 50,000. איך אתה יודע שהרווחת? הוא אומר, אני בוטח בשם 100%, והרב ישראל אמר לי, שאם בוטחים 100% אתה מרוויח. רבי ישראל שמע שהוא עושה כבר סעודת הודיה, שלח שליח שמה, אומר לו, על מה אתה עושה שם את הסעודה? אומר לו, אני מרוויח עכשיו 50,000, עוד יום יומיים יודעו מי זה אני. אמר לו, אתה מוכן למכור לי את הגרלה ב20,000? אמר לו, כן. אמר, הפסדת את כל הסעודה והכל על חשבונך, לא תקבל גרוש. אתה לא בוטח באמת. אם היית בוטח ב50, היית מוותר על 30. מי שלא בוטח 100% יכול לחלום חלומות. הפסוק אומר בתהילים ל"ג כ"ב, יהי חסדך אדוני עלינו כאשר ייחלנו לך. החסדים של הקדוש ברוך הוא מושפעים עלינו בדיוק במידה שאנחנו מייחלים אליו. כמה תקבל? כמה שאתה מייחל. וכך נאמר, אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימינך. הביטחון דומה לצל. מידת הביטחון של האדם בשם היא כמו הצל, וככה יושפעו עליו ברכה וטובות. פעם התלקחה שריפה באחת הערים בהונגריה, וניתנה רשות למשחית. חרדה ובלבול היו גדולים. הגייבד של העיר חיזק את הציבור בדברי אמונה וביטחון ואמר, ברגעים אלה יושבים בפמליה של מעלה ודנים על כל רעף ורעף בגג של יהודי, אם ישרף ואם לאו, והכל תלוי במידת הביטחון של בעל הבית. אם הביטחון של האדם 100%, לא יקרה כלום. מסופר על הבבא סאלי זכר צדיק לברכה, שפעם נפל נר והתחילה שריפה בבית, הוא ניגש עם המקל שלו, סימן ככה, האש הגיעה עד לקו ולא עברה. אז זאת אומרת, בן אדם צריך שיהיה לו ביטחון מלא, אבל מלא, בטח באחד ואל תפחד. אם אתה בוטח באחד בלבד, הקדוש ברוך הוא, אל תפחד. בספר יחי ראובן, אומר במידת הביטחון, קיים הבדל בין גשמיות לבין רוחניות. רבי שמעון בר יוחאי והבן שלו נכנסו למערה. יום יום הייתה מוכנה להם ארוחת בוקר. חרובים ומים. כל בוקר. ובארוחת ערב מה אכלו? חרובים ומים. 13 שנה, כל ארוחה חרובים ומים. בשבת, תמרים. לכבוד שבת קודש. לא חסר להם שום דבר.
תורה וחרובים ומים. אם היו אומרים עכשיו שבעזה נתנו לשבויים לאכול רק חרובים ומים, מה היו אומרים? שזה עינוי וזה אכזריות שאין כדוגמתה. נכון? חרובים. אכלתם פעם חרובים? חוץ מרעש, מה יש פה? במים. אבל הייתה להם בעיה. מה יהיה עם הבגדים לתפילה? הם לא ידעו כמה זמן ייגזר עליהם לשהות. הם לא חשבו שהם יישארו שם 12 ועוד שנה. והם חששו שהבגדים ישחקו, יבלו, יפרמו במשך התקופה. ואז הם יימצאו בלי בגדים, ואיך יוכלו להתפלל? אי אפשר להתפלל בלי בגדים. מצאו עצה, פשטו את הבגדים, נכנסו ללמוד בתוך החול, כיסו את עצמם בחול, מבוקר ועד ערב, ורק לתפילה יצאו מהחול ולבשו את הבגדים. נשאלת השאלה, נכנסים לבפנים, מערה. כשנכנסו למערה, מה חשבו? כמה אפשר להתקיים בלי אוכל? מערה זה אין אוכל במערות. כמה זמן אפשר להתקיים? נגיד שבוע. הגזמנו 10 ימים. הפלגנו 40 יום כמו אליהו. מה אחר כך? אז מה מועיל שאתה בורח למערה? אבל הם נכנסים למערה, נס. עץ חרובים צומח ל70 שנה. הופ! נהיה עץ חרובים. בלי להמתין. והוא מביא פירות רק אחת ל70 שנה. ופתאום נובע משם מעיין מים. אז נשאלת השאלה, אם אתם רואים שהשם עושה לכם ניסים כאלה, למה אתם לא סומכים על זה שגם הוא ייתן לכם בגדים? הרי לעתיד לבוא כתוב שיהיה לנו בגדים מהעצים. אתה יוצא החוצה ואתה מוצא חליפת בגיר על העץ. אז מה הבעיה? אם עושים לכם נס כזה, חרובים במעיין, ותמרים בשבת, מה עם בגדים? למה אתם לא סומכים? למה אתם מתפשטים ונכנסים לחול? השם יעזור, צריך ביטחון. מה, לא יכול להתרחש נס? איפה הביטחון? נגמר בבגדים? התשובה היא, בגשמיות, במה שנוגע לאוכל, לשתייה, יש מצווה לבטוח בשם. המזונות קצובים. המזונות קצובים, אם השם רוצה שתחיה 70, 80, 90, 100 שנה, הוא חייב להביא לך מזון. אתה לא תוכל לחיות את כל הסך של השנים האלה בלי לאכול. ואם הוא גזר עליך חיים, הוא גזר גם מזון. מן דיהב חיה, יהב מזונה. מי שנותן חיים נותן את המזון, המזונות קצובים. אז על אוכל ושתייה לא צריך לדאוג. יש מצווה לבטוח. אבל לקיים מצוות, כאן אדם לא יכול להכריז שהוא בטוח שתתקיים מצווה. הוא חייב לעשות השתדלות בשביל מצוות. אחרי מצוותיך תרדוף נפשי, זה תלוי בי. אדם בשביל לקיים מצוות הוא צריך לדאוג. ולהתלבש לתפילה זה מצווה. אז מצווה אתה לא יכול לסמוך על נס. השם לא יעשה בשבילך את המצוות. אתה צריך לדאוג. וכך אמרו חכמים זיכרונם לברכה בדברים רבה ד', כי נר מצווה בתורה אור. אמר הקדוש ברוך הוא לאדם, נרי בידך ונרך בידי. נרי בידך זה התורה, הנר שלי זה התורה, היא ביד שלך.
ונרך בידי, הנר שלך זה הנפש, הנשמה שלך היא ביד שלי. אם שמרת את נרי, אם אתה שומר את התורה שלי, אני משמר את נרך, את הנשמה שלך. אם קיבית את נרי, אני מכבה את נרך. וואו. התפקיד המוטל על האדם, לשמור את הנר של הקדוש ברוך הוא. אבל על הגשמיות, אנחנו צריכים לבטוח שהשם ישמור ויעשה. רוחניות מוטל עלינו, גשמיות מוטל על הקדוש ברוך הוא. לגבי מצוות, בין אדם לחברו, אדם כלפי עצמו צריך שיהיה לו ביטחון. כלפי השני אסור לו שיהיה לו ביטחון. בא אליך עני מבקש צדקה, אל תיתן לו שיעור ביטחון ומוסר והכל. מה קרה לך? מה, אתה לא בוטח? לך, הכל יהיה בסדר. פה צריך להיות אפיקורוס. אתה יכול לבטוח על שלך, לא על השני. על השני יש ציווה לתת צדקה, לתת הלוואה, לתת. זה מצוות. מצוות זה מוטל עליך. צרכיך זה על השם, צרכיך. צרכיו בין אדם לחברו מוטל עליך לעזור. נושא בעול עם חברו. באים לאדם, אומרים לו, יש בשכונה משפחה ענייה, מסכנים, אין להם כך וכך וכך. מה קרה לכם? אתם לא בוטחים בשם שייתן להם? מה אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא יפקיר אותם? אל תדאגו, לכו לשלום, יהיה בסדר. אסור. רבי ישראל סלנטר אמר, הגשמיות של השני זה הרוחניות שלי. הגשמיות שלו, מה שחסר לו בגשמיות, אצלי זה נקרא רוחניות. אני צריך לדאוג לזה, למה? כי אצלי זה מצווה רוחנית. לדאוג לו. הגשמיות של השני זה הרוחניות שלי. ברוחניות אין ביטחון. ברוחניות צריך לעשות, לפעול. אם אדם לא פועל ברוחניות להשיג מצוות ולעשות אותם, אין לו על מי לסמוך. אברהם אבינו היה דואג לאורחים לתת להם לשונות בחרדל. זה הטופ בטופ. אברהם אבינו אכל פעם לשונות? לא. אז למה הוא חייב להכין להם מעדנים כאלה? בשבילי לא, אבל בשבילם כן. כי הגשמיות שלהם זה הרוחניות שלי. במצוות עושים בהידור, הכי טוב שאפשר. זה אלי ואנמהו. אז לכן הוא נתן להם לשונות בחרדל. על הגשמיות של השני אין מצווה של ביטחון, שאנחנו נבטח שיהיה בסדר. אבל ברוחניות צריך להשתדל מאוד. רבי ירוחם, המשגיח דמיר, למד מדברי מדרש באיכה רבה פתיחתה למד. זבדי בן לוי פתח, לא האמינו מלכי ארץ. פסוק באיכה ד' י"ב, 4 מלכים היו, לא האמינו מלכי ארץ. 4 מלכים היו, מה שטבע זה לא טבע זה. ואלו הן דוד, עשה, יהושפט וחזקיהו. דוד אמר, ארדוף אויביי ואשיגם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה כן. זה מה שכתוב, ויקם דוד מהנשף ועד הערב למחרותם. עמד עשה
ואמר, אני אין בי כוח להרוג להם, אלא אני רודף אותם ואתה עושה. אמר לו, אני עושה, שנאמר, וירדפם עשה והעם אשר עמו, כי נשברו לפני אדוני ולפני מחנהו. לפני עשה לא כתוב כאן, אלא לפני אדוני ולפני מחנהו. עמד יהושפט ואמר, אני אין בי כוח לא להרוג ולא לרדוף, אלא אני אומר שירה ואתה עושה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה, שנאמר, ובעת החלו ורינה ותהילה נתן אדוני מערבים על בני עמון מואב והר שעיר. עמד חזקיהו ואמר, אני אין בי כוח לא להרוג ולא לרדוף ולא לומר שירה, אלא אני ישן על מיטתי ואתה עושה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה, שנאמר, ויהי בלילה ההוא ויצא מלאך אדוני ויח במחנה אשור. והדברים טעונים ביאור. אצל חזקיה המלך הניצחון היה באופן של נס גדול ביותר. 370 מיליון מתו. הם שמעו שירת המלאכים, פגרים מתו. 370 מיליון. חזקיה לא עשה שום דבר, היה ליל פסח, אחרי 4 כוסות, הלכו לישון, קמו בבוקר, כולם פגרים מתים. נס שלא היה בהיסטוריה, זה יהיה רק בגוג ומגוג עוד פעם. ואפילו שירה לא אמר. ואף על פי כן, ניצחון גדול. דוד המלך לעומת זאת היה צריך לרדוף ולהרוג בעצמו. כל ההתנהלות שלו הייתה על פי דרך הטבע הגמור לכאורה. אז למי הייתה דרגת ביטחון יותר? לחזקיה המלך או לדוד המלך? המשגיח זכר צדיק ברכה אמר, רבי ירוחם, האמת הפוכה. הדרגה של דוד המלך הייתה גבוהה ביותר. דווקא מכאן נבע אופן ההתנהלות במלחמה. דוד המלך אמר, ארדוף אויבי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. כמו שכאילו ביבי אומר עכשיו, אנחנו נשמיד את החמאס. כלומר, אני יכול לרדוף ולהרוג את אויביי במו ידיי. אבל אני יודע ללא כל צל ספק, שעם כל ההשתדלות העצומה שאעשה, אני לא ארגיש שפעלתי מאומה מכוחי. אני יודע בבירור שזה רק יד השם. כשיצאו מעזה תשמעו אותות ומופתים איזה ניסים היו ששרדו בכלל כל אלה שהיו שם. כמובן שאם יכריעו את החמאס, אז ודאי שיתלו את זה בכל אלה הליצנים שחושבים שהם מנהלים את הכל. אבל דוד המלך היה בטוח ב100% שאין לו קמצוץ בניצחון. זה הכל יד השם. והוא לא פחד שהוא יתפתה לומר, אפילו שהוא ירדוף וישיג ויחלה אותם, לא היה לו קמצוץ של חשש שהוא יגיד כוחי ועוצם ידי. הדרגה של עשה הייתה נמוכה מהדרגה של דוד המלך. הוא אמר, אני אין בי כוח להרוג. כי אם אני אהרוג, אז אולי יהיה בי מעט מן המעט כוחי ועוצם ידי. הצלחתי להרוג ככה וככה וככה. ואז כאילו יש לי חלק בניצחון. משהו עשיתי פה. לכן הוא פחד שלא ייפול בכפירה כוחי ועוצם ידי. ביקש, אני רודף אותם, רק רדיפה, לא נוגע בהם. ואתה עושה.
אני אעשה רק השתדלות, לפי המדרגה שלי, ואתה תביא את הניצחון. יהושפט, ביטחונו היה נמוך מעשה. אין בי כוח לא להרוג ולא לרדוף. אם אני אעשה כן, אני עלול לתלות שיש חלק מהניצחון בזכותי. כי רדפתי אחרי האויב. ולכן הוא אמר, אני אומר שירה ואתה עושה. יהושפט מתפלל, אני לא עושה שום השתדלות צבאית. אני לוקח תזמורת ואנחנו שרים ומהללים לך וזה, ואז אני לא אחוש שעשיתי משהו שגרם להם למות. חזקיה אמר, אין בי כוח לא להרוג, לא לרדוף, ולא לומר שירה. לילה טוב, אני הולך לישון. כי אם אני אגיד שירה, אולי אני אגיד שבזכות השירה, אז הכרענו את האויבים. ולכן אני לא עושה כלום. אני ישן על מיטתי ואתה עושה. וכך ברור שלא פעלתי מאומה. וכל הניצחון רק מיד השם. מה אנחנו רואים פה? לא האמינו מלכי ארץ. כל אחד לא האמין שעלול חס ושלום להיכשל בכוחי ועוצם ידי. הם ידעו להעריך את כוחות הנפש שלהם ולדעת מה גדר ההשתדלות הראוי להם שלא ליפול בהטעיה עצמית של כוחי ועוצם ידי. אדם שיפול בזה הוא כופר ויפסיד את העולם הבא. השתדלות מותרת, ראויה ורצויה, רק עם אמונה וביטחון שהשם עושה הכל. הוא עשה והוא עושה והוא יעשה לכל המעשה. הגזרה לועגת להשתדלות. אתה יכול לתכנן תוכניות כמו הקבינט הקטן והגדול, ובסוף בא חמאס ועושה את חמאס חרב. תקח 10 תביא 30, קח 10 תביא 30, קח זה לא מצאנו, זה נעלמו, זה נרצחו, זה חסרים, זה פה, זה הפצצתם, זה עשיתם. אתה יכול לתכנן תוכנית, אבל בשמיים מסדרים את הכל. יש רעיון נפלא שנביא אותו בדרשה הבאה, נגיד אותו בקיצור כאן. יש יום אחד בפסח, קוראים לו ליל הסדר. נכון? כשאתה שומע ליל הסדר, אתה מבין שיש סדר. ומה יש באותו לילה? הכל בלגן. כל מה שעושים שם הפוך מכל ימות השנה. עד ששואלים מה נשתנה הלילה הזה, מכל הלילות, מה קרה פה? אומרים זה הסדר. זה הסדר שהשם קובע, לא אתה. אתה רגיל לסדר מסוים שאתה עושה. הלילה זה הסדר של הקדוש ברוך הוא. הבלגן זה הסדר. הוא מחליט, עכשיו מרור, עכשיו זה, עכשיו פה, עכשיו חסה, עכשיו זה, עכשיו עם יין, עכשיו ככה, עכשיו ככה, עכשיו ככה, ועכשיו ככה, ועכשיו ככה. הוא קובע, לא אתה, שמעת? ואם אתה לא עושה בדיוק, צריך לחזור עוד פעם. זה הסדר. אדם מצפה שיהיה ככה, יעשה ככה, יפעל ככה, יקנה ככה, ימכור ככה, יעשה ככה. אבל הקדוש ברוך הוא מתכנן, לא אתה, לא אתה. אתה יכול להשתדל, אבל להיות בטוח שמה שיקרה בסוף זה מה שהשם רצה, זה הסדר שלו. רבות מחשבות בלב איש, ורק עצת השם היא תקום. אתה יכול לחשוב מה שאתה רוצה. לא עוזר. חבל, אל בינתך אל תשען, חבל על הזמן. מוטל עליך רק לעשות השתדלות, זה כללה, גזרה, שאדם מתחייב בה, אדם הראשון, והכל השאר זה רק הקדוש ברוך הוא, אין מישהו אחר, אין.
אין. לא אנשים ולא נשים ולא ילדים, שום דבר. הכל זה השם. במלכים בית זן יש סיפור נורא על השליש שחי בימי אלישע הנביא. וזה מופת לכל הדורות. היה רעב כבד מאוד בשומרון. אחרי תקופה ארוכה שלא ירדו גשמים, לא צמחה תבואה בשדות. אסף בן הדד, מלך ארם, אסף את מחנהו ועלה לצור על שומרון. מחמת המצור החמיר המצב עוד יותר. הרעב היה נורא, עד שמכרו ראש של חמור ב80 שקל כסף, וגדולים של יונים ב5 כסף. מעוצם הרעב גם בשלה אישה רחמניה את בנה ואכלה את בשרו. כזה רעב היה. אלישע הנביא התנבא בפני שלישו של מלך ישראל. כה אמר אדוני, כעת מחר שאה סולת בשקל. כמות של שאה ימכרו בשקל. מכרו גדולים של יונה ב5 כסף. ועכשיו יהיה בשקל. שאה. ו200 שעורים בשקל. בשער שומרון. מחר זה יהיה בדיוק באותה שעה. מה זה אומר? מחר יש שפע כזה גדול שהמחירים יוזלו עד לפרוטה, כמו שאומרים. תוכל לקנות כמויות של אוכל בפרוטות. השליש ששמע את דברי אלישע היה קטן אמונה. פקפק בדברי הנביא ואמר, הנה אדוני עושה ארובות בשמיים. היהיה כדבר הזה? ענה לו הנביא, הנך רואה בעיניך ומשם לא תאכל. אתה תראה במו עיניך את הישועה הפלאית שאני אומר היום, אבל אתה לא תזכה ליהנות ממנה, כי לא האמנת שהיא תבוא. הסבא מנוברדוק אומר שאותו שליש לא היה כופר. הוא האמין שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות ארובות בשמיים ולהפוך כהרף עין רעב נורא לשפע עצום. מה הייתה הבעיה של השליש? הוא השווה את דורו לדור המבול. והוא סבר שהדור הזה שהוא נמצא בו לא ראויים לניסים. לכן הוא תמה על דברי הנביא, לא אפשרי. כאילו מה, יעשה נס לאנשים כאלה שהם נחשבים כאילו כמו דור המבול? ומה קרה למחרת? התקיימה נבואת הנביא. איך זה היה? הקדוש ברוך הוא הפיל אימה גדולה על מחנה ארם, ואדוני השמיע את מחנה ארם, כל רכב, כל סוס, כל חיל גדול. אמרו חיילי ארם זה לזה, הנה שכר עלינו מלך ישראל את מלכי החיתים ואת מלכי מצרים לבוא עלינו. ומרוב הפחד קמו חיילי המחנה, ברחו על נפשם והותירו מאחוריהם אוהלים מלאים ועמוסים, סוסים, חמורים, תבואה, שעורה, כל האספקה שלהם, של צבא שלהם, הכל הניחו וברחו. ומה היה למחרת? שאה סולת בשקל ו200 שעורים בשקל כדבר השם.
מה קרה לשליש? המלך הפקיד את השליש לפקח על חלוקת המזון, מה שהיה עכשיו, כמו הסיוע ההומניטרי שנותנים בעזה. בעת שהוא עמד בשער, רמסו אותו אנשים במרוצתם לקבל את השקים, כמו שאומרים. ראיתם בעזה איך הם לוקחים את השקים של הקמח? והשליש מת בלי שנהנה כלל מן הישועה, כיוון שלא האמין. אמר על כך הסבא מנובהרדוק זכר צדיק ברכה, נתקיים לה העונש, ראה בעיניו איך ישראל ניצלו מכף אויביהם, לפי שבטחו בשם וחיזקו את רוחם לאמור, אנחנו ראויים לישועה. אבל הוא בקטנות ביטחונו בשם ובחשבונותיו לא זכה ליהנות מהזול הזה, כי במידה שאדם מודד בה מודדין לו. מדהים. אז עם כל זה שהוא חשב שהדור הזה דומה לדור המבול, אבל ביטחון היה להם בשם. ואדם שבוטח בשם אפילו שהוא רשע, הקדוש ברוך הוא מושיע לו. פלא פלאות. ואז נשאלת שאלה, כיום רבים מאוד אנשים מתפלאים, היעשה אדוני ארובות בשמיים? לכן הם דואגים דאגת מחר ולא בוטחים. מה הטענה? אנחנו ראויים לביטחון, ולכן הם הולכים לעבוד 2 משמרות. אנחנו לא ראויים, ככה הם אומרים לעצמם. היות במשפטי השם מידה כנגד מידה, אז גורלם כמו השליש. הם יראו שיש ישועה, הם לא יענו ממנה. נכון? ככה צריך להיות כמו השליש. אז למה הם לא מקבלים את אותו עונש? מתרץ הסבא מנובהרדוק, גם אותם אנשים חסרי אמונה, בא להם עונש של השליש. בהתחלה סובר האדם קטן האמונה, כמה טוב שלא שמחתי על הביטחון, כמה חשוב שטרחתי ויגעתי, ומאמין בכוחו, בעצתו, בתבונתו, באמביציה. אבל במשך הזמן הוא רואה הצלחת חבריו ברוחניות ובגשמיות, לפי מידת אמונתם וביטחונם בשם, והוא נשאר לקוי גם ברוחניות גם בגשמיות. תראו פלא, אתם גרים פה בבני ברק, חלק מכם. החרדים הם תפרנים, כאילו הם לא עובדים, לומדים. איך הם מחתנים ילדים וקונים להם דירות? כולם הם חליפות ומגבעות, ואנשים מפוארות בבגדיהן. איך זה? יש אחים חילונים שבאים לאברך, אח שלהם האברך, מבקשים הלוואה. הוא מרוויח 2,000 שקל. איך יש לו ברכה כזאת שהוא גר בדירה, משלם שכירות או קנה דירה וזה, ואוכלים, ויש לו 8 ילדים, יש שדה, צריך 20-25 אלף שקל מינימום בשביל לגמור את החודש. והבן אדם עם 2,000 שקל מסתדר ומתחתן ומחתן ופפם, מה זה? מה זה? אתם יכולים להסביר לי את זה? איך זה? איך זה? כל משפחה זה סיפור אחר. כל משפחה זה מהלך של ניסים שהקדוש ברוך הוא מנהל אותה. לא יאומן כי יסופר. עיר כזאת שלמה, עיר, 200,000 איש. לא יאומן כי יסופר. נו, לא צריך לחכות לסיפורים של פעם. פה היום בבוקר, מחר בערב, תראו. יום שישי תראו כולם יוצאים. לא יאומן כי יסופר.
אז באמת קורא לו כמו השליש, הוא רואה בעיניו, אבל הוא לא נהנה, הוא לא נהנה, הוא עובד ועובד ורק מקטר כל היום. והשני מבסוט, בוטח בשם, אל תדאג, השם עוזר, עזר, יעזור, הכל בסדר. איך הגענו עד הלא? מי עזר עד עכשיו? מי שעזר עד עכשיו ממשיך לעזור. כל זמן שאתה חי, הקדוש ברוך הוא נותן, אחרת איך תחיה? אם הוא לא ייתן, איך תחיה? מצוות התורה להאמין בקדוש ברוך הוא. ורבנו יונה לומד מהפסוק, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם. מה זה לא תירא מהם? ואם אני פחדן, התורה מצווה אסור לך לפחד. לא תירא מהם. אם תראה צרה קרובה, צריך שישועת השם תהיה לך בתוך הלב, ותפתח בביטחון גמור, שלא יאונה לך שום רע. כשאדם מאמין כך, הוא מושך עליו חסדים וישועות. חפץ חיים זכר צדיק ברכה אומר על הפסוק בתהילים ל"ב י', והבוטח באדוני חסד יסובבנו. שדומה הדבר לחולה, צריך לקחת תרופות מרות, בשביל שהוא לא ירגיש את המר, מכניסים לו את הרפואה בקפסולה, וכשהוא בולע הוא לא מרגיש את המרירות של התרופה. זה מה שכתוב, אומר החפץ חיים, והבוטח בשם חסד יסובבנו. על ידי הביטחון אתה לא מרגיש את הצער, זה הקפסולה. הביטחון, הצרות הן מרות. איך עוטפים אותם שלא מרגישים את המר? עם קפסולה שקוראים לה ביטחון. כשיש ביטחון זה כבר לא מר. אתה מבין? שזה הרפואה, זה הרפואה. אתה צריך לרפא מחולאים שלך שעשית עוונות. לכן באים לך צרות. הצרות באות לרפא. כפורס אבונס. אתה צריך לכפר על העוונות. צריך לבוא צרות. אתה לא רוצה להרגיש את הצרות? תעטוף אותם בקפסולה שקוראים לה ביטחון. אם תהיה בוטח בשם, לא תפחד מהמחלה ולא תפחד משום דבר, והכל יעבור. פרק הזמן שצריכים לקחת התרופות, הצרות, ואחרי זה עובר. אני רואה פה אנשים בגילאים שונים. אני מאמין שעל כל אחד עברו צרות. נכון? אבל הנה אתם פה מחייכים. איפה הצרות? עברו. היו צרות ועברו. וחוזרים, נכון? לפי העוונות. עושים עוונות, באות צרות. אבל אם יש קפסולה, ביטחון, עוברים בקלות, לא מרגישים את המרירות. זה חשוב. ברור. בעל הקדושת הלוי מברדיצ'וב, תקשיבו, הרבי מברדיצ'וב, חלה אנושות, נפל על ערש דווי, טובי המומחים והרופאים לא מצאו מזור, והודיעו למשפחה, זהו, אפשר להיפרד. לא עבר זמן, פתאום שמעו כל חבטה עזה, נכנסו לבדוק, ראו שהרבי מוטל על הרצפה בחוסר אונים, הרימו אותו שוב למיטה. כעבור שעה מועטת, ביקש שיתנו לו מים לשתות, ואחרי זה מצבו השתפר. תוך ימים הלך בחוץ, בריא ושלם. לימים הוא סיפר את הסוד. כשהייתי גוסס במיטה, נזכרתי בדברי הרב שלי, המגיד הגדול ממזריץ', זכר צדיק ברכה, שהוא לימד, הבוטח באדוני
חסד יסובבנו. אין זו לא הבטחה ולא ברכה, אלא זה טבע שהטביע הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית ובבריאת העולם. מי שבוטח בשם יתברך מסובב ברחמים וחסדים. לכן בטחתי בשם יתברך שירפא אותי מחולי. וכשחשבתי שכבר השגתי אמונה וביטחון חזקים, ניסיתי לקום מן המיטה, אבל מחוסר אונים נפלתי על הארץ. ואז התבוננתי עוד פעם, הרי אין ספק שהרב שלי דבריו חיים וקיימים לעד. אם הוא אמר כך בקדושתו, פשוט שזה כך. אז מה הבעיה? החיסרון תלוי בי. לא היה לי עדיין אמונה וביטחון 100%. אז התעמקתי עוד במחשבות, עד שהגעתי לאמונה גמורה ושלמה באלוקים חיים, ומאותו רגע השתפר מצבי, החלמתי ויצאתי מכלל סכנה. שמעתם? איך אפשר לעבור את המצבים הכי קשים בעולם? את הסיפור הזה, את המעשה הזה, בעל מנחת אלעזר ממונקאץ' זכר צדיק לברכה היה רגיל לספר כל פעם שהלך לבקר חולים, כדי שיבטחו ויאמינו בשם שהם יצאו מפה בריאים ושלמים. זה המעשה שהוא היה מספר. בכל מצב, לא רק בחולי, בפרנסה, בשידוך, ילדים, כל מה שצריכים, אם יש ביטחון של 100% שרק ביד השם לתת, יכולים לפעול ישועות. התורה אומרת לנו עניין השמיטה, וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית? לפני שמגיע השמיטה, יבואו בני ישראל ויגידו, וואי, עכשיו שנה שביעית אסור לעבוד, אסור לעבד את האדמה, אסור לזרוע, אסור לחרוש, אסור. אז מה נאכל בשנה השביעית? מה כתוב? וציוויתי את ברכתי לכם. מה זה ברכה? וציוויתי את ברכתי לכם זה ברכה? בדרך כלל התורה לא שואלת קושיות ומתרצת. למה כאן יש קושיה, מה נאכל? רבי אלימלך מליז'ינסק, זכר צדיק ברכה, מביא תירוץ של אחיו רבי זושה. זה בספר נועם אלימלך. הוא אומר שפע יורד מהשמיים תמיד כסדר. אין מחסור בפרנסת העולם בכלל. אזן את העולם כולו בטובו, בחן, בחסד, ברווח, ברחמים רבים. נותן לחם לכל בשר. אין מחסור, הכל כסדר, כל יום יורד, הכל בסדר. הקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב עם הבריות הטבה גמורה. אם אדם יש לו שכל זך, אז הוא בוטח ומאמין בשם, ושהפרנסה מגיעה אליו ותגיע אליו כל הזמן, בשפע ובמאור פנים. אבל אם אדם הופך להיות מקטני אמנה, ודואג, ושואל מה נאכל, זה ההפך מהביטחון. מחמת חוסר הביטחון, הוא מפסיק את השפע אליו, ונסתמים לו צינורות הברכה. רק כשהוא יתחזק בתורה ובתפילה, יפתח לו השם שוב את הצינור. אז מי סותם? האדם בעצמו. למה אתה שואל שאלות? מה אתה מקשה?
האומר, יש לו פת בסלו ואומר, מה אוכל למחר? יש לו אוכל היום, רק ליום, רק ליום. בסוף היום, אחרי שהוא גומר, אין לו למחר. והוא שואל, מה אוכל למחר? אומרים חכמים, זה מקטני המנה. זה מאמין קטן. למה מאמין קטן? מה אתה דואג דאגת מחר? מה אתה דואג דאגת מחר? אתה אומר מה אוכל למחר? מי אמר שתחיה מחר? לחיות? אין לך שאלה, אתה לא מסתפק, אתה בטוח שתחיה מחר. רק מה אני אוכל מחר, אתה מסתפק. יש לך שכל? מי שנותן חיים, נותן מזון. אם הוא רוצה שתחיה, הוא ייתן לך מזון. אם הוא לא רוצה שתחיה, הוא לא ייתן לך מזון. רוטשילד מת בכספת. היה לו מלא כסף. אבל הקדוש ברוך הוא סגר עליו את הדלת בכספת, והוא מת. אי אפשר לאכול שטרות, אי אפשר לאכול מטילי זהב. אי אפשר. זהו, לדפוק גם אי אפשר, כי זה עבה. ואף אחד לא יודע איפה הוא. מת. לא הכסף מחיה את האדם. לא כל זמן שיש לך מזון אתה חי. הרבה אנשים מתו היום, אתם יודעים? תלכו אליהם הביתה, תפתחו את המקרר, תראו שיש אוכל. ואיך הם מתו? יש להם אוכל. לא אוכל, לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. השם קובע אם אתה תחיה או לא. עם אוכל, בלי אוכל, זה לא קובע. אבל מה אנשים דואגים? מה נאכל? מה נאכל? כל הזמן דואגים. וזה שאומרים מה נאכל, אומר בספר שפתי צדיקים, תכף נכנסת דאגה בלב, והופכים להיות קטני אמונה. סותמים צינור השפע, ואז צריך לצוות מחדש, שירד עוד פעם שפע. זה מה שכתוב. וכי תאמרו מה נאכל, מה כתוב אחרי זה? וציוויתי את ברכתי. צריך ציווי חדש. כל הזמן ירד, בלי ציווי, מאז בראשית. כל הזמן יורד, זן את העולם כולו. סתמת אבל אתה את הצינור שפע שלך באמונה הקטנה שלך. אז עכשיו אומר השם, וציוויתי את ברכתי לכם. צריך לפתוח מחדש עם ציווי חדש, כי נסתם. לכן, אם אדם יש לו שכל, יודע ומאמין, ונתנה הארץ פריה. מן השמיים יורד תמיד שפע. ונתנה, ונתנה, ונתנה הארץ, ונתנה, ונתנה, תמיד בהווה נותנת. מההתחלה שנברא העולם עד עכשיו לא מפסיקה. אם אתה יודע את זה, ואז תשבו לבטח בלי דאגה בכלל. תקשיבו טוב מה אומר בי משה מקוברין, זכר צדיק ברכה. בספר אמרות משה, אדם היוצא לשוק, יש לו כסף לקנות דבר מה, אם הוא יאמין בבירור שהחפץ שהוא רוצה לקנות הוא מהשגחת השם יתברך, והוא גם מאמין שהקדוש ברוך הוא הכניס בו את המחשבה לקנות את החפץ הזה, והוא מאמין שגם הסכום שיקבע ביניהם הכל בהשגחה, אני ערב בעדו שהשם יצליח אותו בכל דרכיו. אני רוצה לקנות עכשיו תפוזים, ואני מאמין שהקדוש ברוך הוא הכניס לי את המחשבה לקנות תפוזים, ואני מאמין שאני אמצא אותם אצל הירקן הספציפי, ואני גם מאמין שאני אשלם עליהם כך וכך. אם כל זה באמונה אמיתית,
זה מה שיהיה, והוא אומר, אני ערב בעדו. ככה גם אומר רבי ישראל סלנטר. היה מחלוקת, ויש מחלוקת כזאת. יש אומרים שלא כל מי שבוטח חייב שהשם ייתן לו משהו בטח. רבי ישראל אומר, אני אומר שאם אני בוטח ב100% במה שאני רוצה, אני אקבל את מה שאני רוצה. אז היה ויכוח בינו לבין גדול אחר. הוא אמר לו, אתה יודע מה, אתה רוצה שאני אוכיח לך? אני רוצה עכשיו שעון זהב. וואו וואו וואו, לך תביא שעון זהב עכשיו. שעון זהב זה עולה הרבה כסף. יותר מרולקס. אני רוצה שעון זהב עכשיו. אחרי שעה דפקו בדלת, עוד הם מדברים, הביאו לו שעון זהב. מה קרה? הייתה משפחה שנפטר האבא והשאיר ירושה, וישבו כל הילדים וקראו את הצבא, ולא היה ברור לגבי השעון למי זה. כל אחד טען, אני הגדול, אני הבכור, אני פי 2, אני פחות, אני קטן, הוא אהב אותי, הוא אהב דבדבדבדבד, הוא הבטיח לי, הוא אמר לי, בקיצור ויכוחים וכוח. והחליטו שהם לא רוצים להסתבך ולהסתכסך. אז אמרו, אתם יודעים מה? לא אני ולא אתה ולא אתה ולא הוא ולא הם ולא אנחנו ולא כלום. בואו ניתן את השעון לגדול הדור, רבי ישראל סלנטר, וניתן לו את זה מתנה, וזה הכל. וככה נזכה לפחות שנתנו דורון לתלמיד חכם. תוך שעה הם הגיעו אליו, נתנו לו את השעון, הוא הוכיח לשני, אתה רואה? אם בוטחים ב100% מקבלים גם מה שלא שייך על פי טבע, על פי שכל לקבל. הנה, הגיע או לא הגיע? אבל זה בביטחון מלא, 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 מלא. הפסוק בתהילים אומר, אדוני לי בעוזריי ואני אראה ושונאיי. רבי דוד מטולנה, זכר צדיק ברכה, אומר בדרך צחות, את ההכרה של אדוני לי, את החיים מתוך אמונה תמידית, שהשם לי ועומד לימיני לסומכני בכל עת, את זה אני מברך את עוזריי ואוהביי. לעומת זאת המחשבה של כוחי ועוצם ידי, שכביכול אני עושה את המעשים, זאת אראה בשונאיי ומאחל להם כללה. אדוני לי, את מי אני מברך? את אלה שהם עוזריי. ואני, שאני חושב שאני בכוחי ועוצם ידי עושה את הכל, אני אראה בשונאיי. זה כללה שהוא נותן להם. אין לך כללה יותר גדולה מזה שאדם מאמין בכוחו ועוצם ידו, כי אז השם סותם ממנו גם מה שמגיע לו. התורה מבקשת מאיתנו מנוחת הנפש. גם במצבים הקשים והאיומים, מנוחת הנפש. המעשה של דוד בגוליית, אומר רבי יחזקאל לוינשטיין, זכר צדיק לברכה, מעשה מופלא נשגב מכוח אנוש. רק דוד מלכנו מסוגל לעשותו. מי יעיז לצאת לקראת גיבור נורא כמו גוליית, ענק, כולו חמוש בשריון מכף רגל ועד ראש, והוא הולך לקראתו שקט ובטוח בניצחון, בלי נשק, בלי שריון, רק עם מקל ותרמיל. המראה של דוד מול גוליית מעליב את גוליית, עד שגוליית אומר לו, החלב אנוכי כי אתה בא אליי במקלות? מה אתה בא ללחם איתי עם מקל? עם קלע? מה זה? מה אני כלב? אתה בא לי עם מקלות?
הוא נעלב. גוליית, מה זה? מעמידים מולו כזה קטנצ'יק. הוא בא בלי נשק, בלי כלום. דוד לא נבהל. שולף אבן וקולע למצחו, חודר את הקסדה שלו של השריון, ונעשה נס. השריון מברזל הפך להיות כמו בצק, והאבן חדרה לראשו, והוא היה צריך ליפול אחורה. הוא נפל קדימה, שדוד לא יצטרך לטרוח עוד כמה צעדים בשביל לערוף את ראשו. דוד עומד מולו, ומה אומר לו? היום הזה יסגרך אדוני בידי, והכיתיך, והסירותי את ראשך מעליך. בשלווה. שמעתם מה אומר לו? הוא לא אמר לו, אני אפרק אותך, אני אעזב, לא. היום הזה יסגרך אדוני בידי, והכיתיך, והסירותי את ראשך מעליך. פשוט רק שתדע, אני מודיע לך מה אני הולך לעשות לך. זה היה צריך להרגיז, כשאומרים דברים כאלה לענק כזה, ואחד קטן כזה עומד מולו, ואומר לו מילים כאלה, וואי וואי וואי. אתם חושבים שרק דוד המלך בדרגה זו של ביטחון? כל יהודי, גם אלה שנמצאים בעזה, מצווים להיות בדרגה כזאת. איפה זה כתוב בתורה? אמרנו, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ברכב, עם רב ממך, לא תירא מהם. מצווה דאורייתא, לא תירא מהם, כי אלוהיך, כי אדוני אלוהיך עמך, המעלך מארץ מצרים. מי הוציא אתכם ממצרים? מה הייתם שם? עבדים שפלים. ואיך יצאתם ביד רמה לצבאותם? ומה עשה השם למצרים? טיבע אותם וזרק את הגופות שלהם לרגליים שלכם, שתניחו את הרגל על הראש. איי איי איי. אז מה זה? מי זה עמרה, ומי זה סוס ברכב, ומי זה זה? מה זה? אתה מצווה בדבר אחד, אל תירא מהם. זהו, זה המצווה, מצוות הביטחון. כל יהודי מצווה לדרגת ביטחון כזאת כשיוצא למלחמה. ואומר רבנו יונה בשערי תשובה ג' עמוד א', הוזהרנו בזה, שאם יראה האדם כי צרה קרובה, לא משנה איזה, לא דווקא מלחמה, תהיה ישועת השם בלבבו ויבטח עליה. כנאמר, אך קרוב ליראיו ישעו. השם קרוב למי שיראה אותו, והישועה קרובה אליו מיד. וכתוב, מי את ותראי מאנוש ימות. עם ישראל לא ירא מאנשים. אנשים זה מתים. מתים בחייהם, מתים במותם. מי את ותראי מאנוש ימות. מי את? איך את יכולה בכלל לפחד מאדם שהוא, מה זה, בר מוות? מי שיודע שהשם איתו לא ירא מאף אחד. אם תחנה עליי מחנה, לא ירא ליבי. גם כי ילך בגיא צל מוות, לא ירא רע, כי אתה עמדי. הרב וולבה, זכר צדיק ברכה, בעלי שור, אומר, שלווה נפשית במנוחת הנפש שורה בלב אדם הרואה השגחת השם בחיי ביתו. ביטחון מרגיע את הפחדים
המכרסמים בלב כל אדם. מי שחי באמונה ברורה, ודאית, בהשגחה עליונה, חי בעולם בטוח. הוא יודע, אי אפשר שיבוא לו מקרה ויפגע בו לרעה בלי שבורא עולם הזמין לו את זה, ושזה מגיע לו מצד מעשיו. אי אפשר. גם כי ילך בגט צל מוות, לא יירא רע כי אתה עמדי. רע בגורל האדם זה רק נפילה מעולם בטוח לתהומות המקריות. מתי יכול להיות דבר כזה? כשהשגחה חדלה להנהיג, ואז אדם מושלך בטבע. אבל בעל ביטחון לעולם לא ישלח לטבע. בעל ביטחון מחובר לשם. ביטחון זה לא לחשוב שיהיה טוב. ביטחון שעכשיו טוב, גם זו לטובה. אבל מי שמלוכלך בחטאים, לא תהיה לו שלוות נפש מדומה. גם צדיק גמור, מעולם לא חטא, צריך לדעת שיש גם מידת הדין בעולם. אבל מה חייבים לדעת? מה שהבורא מביא עלינו בדקדוק נפלא, מתאים לכל אחד בדיוק, וגם הוא מביא רק מה שאנחנו יכולים לשאת עם רחמים רבים. וצריך לדעת שהכל בידי שמיים, והשם יכול לשנות את הטבעים, ויכול להחליף את המזל, אומר רבנו יונה, ואין לשם מעצור להושיע ברב ובמעט. וגם אם צרה קרובה, ישועתו לבוא קרובה, השם מכין תרופה לכל מכה לפני. כי כל יוכל ולא ייבצר מזימה. וצריך לפתוח בשם יתברך בכל עת צרה וחשיכה. וידע באמת כי הוא רב להושיע מכל צרה. וישועתו כהרף עין. ועל כן יקבל ישועתו. גם אם החרב מונחת על הצוואר. כתוב הן יקטלני לא אייחל. והיא תוחלת אצולה מן הביטחון. זה מפירוש רבנו יונה במשלי ג' כ"ו עד כ"ט. הביטחון הוא עיקר היראה והאמונה. בני ישראל יצאו ממצרים, והנה נמצאים בסכנה נוראה ליד הים. לכאורה אין סיכוי להצלה. הים גועש, מאחור פרעה רשע עם צבא אדיר, 600 רכב בחור בכל רכב מצרים ושלישים על כולו. משה רבנו מתפלל לקדוש ברוך הוא, והשם אומר מה תצעק אליי? אז למי יצעק? מה הוא יכול לעשות חוץ מלצעוק לשם? מה אפשר לעשות מצב כזה? השם אומר לו, דבר אל בני ישראל ויסעו. ואתה הרם את מטך ונטה את ידך על הים. לאן ייסעו? מה זה ייסעו? יש ים. אור החיים הקדוש אומר, היה קטרוג על ישראל. הם לא היו ראויים לנס. למה? המלאכים אמרו, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. מה פתאום הם ראויים לנס? מה הם שונים מהמצרים? אבל אם הם יסעו ויכנסו לים בלי חישובים, בכוח האמונה והביטחון, תהיה להם זכות שיקרא הים בנס וינצלו. זה הכוח של אמונה. זה הכוח של ביטחון. אין סיכוי. אין סיכוי. אבל אם אתה בוטח בשם שהוציא אותך ממצרים, לא בשביל להרוג אותך, בשביל להושיע אותך.
אז נתקעת באיזשהו משהו, נו אז מה? תמשיך, אבל אין לאן ללכת, כנס לים, כנס. כשאדם מגיע לצרה גדולה שאין מוצא, מה יעשה? יבטח בשם יתברך, ומעצם הביטחון תבוא ישועה. ולכן משה רבנו אמר לבני ישראל, התייצבו ראו את ישועת השם. לא אמר להם תתחילו להתפלל, אלא תתחזקו באמונה וביטחון, ואתם תראו את ישועת השם. כשהצרה גדולה מאוד מאוד, מוטב לאדם לא לעסוק בסיגופים ובסגולות. יש אומרים אפילו לא בתפילה. אלא יחזק עצמו בביטחון בבורא, כי כוח הביטחון בשם חזק יותר מתפילה. הורים לא יכולים להבטיח לילדים שלהם חיים שיהיו תמיד סוגים בשושנים. הם לא יכולים לדאוג שלא יתמודדו בשום ניסיון. הם לא יכולים להבטיח לילדים שלא יהיה להם שום קושי. אבל דבר אחד הם יכולים לתת לילדים, אמונה וביטחון. אם תשקיעו בילדים מקטנותם אמונה וביטחון, ותראו להם כל מעשה שהשם עשה לכם בזכות האמונה, בזכות הביטחון, ותשרישו בהם את זה, הם יעברו את כל החיים בקלי קלות. זה כן יכולים לתת לילדים. בהגדה של פסח, ידע ואמונה, בשם רבי ראובן מלמד, זכר צדיק ברכה, הוא אומר, הדרך שניתן להקנות אמונה וביטחון כטבע השני, אפילו לילדים קטנים. את זה הוא למד מפיו של רבי יחזקאל לוינשטיין, המשגיח דפונוביץ', זכר צדיק ברכה, שכך היה נוהג בביתו עם הבנות הקטנות. המשגיח, שימו לב מה אמר להם. בנות, כל פעם שיש לכם ענייני השגחה פרטית ועזרה משמיים שהבחנתם בבית, תבואו לספר לי, ואני אתן לכם על זה פרוטות על כל סיפור. כל סיפור שתספרו לי שהייתה לכם השגחה פרטית, ואתם הבחנתם בזה וקיבלתם עזרה משמיים, ספרו לי, תרוויחו כסף. והבנות התחילו לשים לב לכל מיני מאורעות וגילויים של השגחה וחסד, והיו מספרות ומקבלות פרוטות בסבר פנים יפות. המשגיח הוסיף ואמר שבאותם ימים שהוא מחלק את הפרוטות, היה לו עניות גדולה בבית. כל פרוטה הייתה נחוצה ללחם. לא היה מה ללבוש. אבל הוא לא ויתר לתת להם את הנתינה הזאת. והוא העניק להם את המתנה הכי גדולה בחיים, שהם הפכו להיות בעלות אמונה מוחשית ומושרשת. איזה חוכמה. בהגדת קהילות יעקב שאלו את הסטייפלר זכר צדיק ברכה, מה זה שאנחנו אומרים בתפילה ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך? הרי הקדוש ברוך הוא נאמן לשלם שכר על כל מצווה. מה השתנתה המצווה של ביטחון משאר המצוות? שאומרים בתפילה ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך. אם אדם בוטח מגיע לו שכר טוב. מה עם שאר המצוות? לא מגיע שכר טוב. מה השתנתה זאת שאומרים כך? השיב הסטייפלר, לא מדובר בשכר העולם הבא. שם ישולם שכר ביטחון עם שכר כל המצוות. אבל בנוסף לשכר, הביטחון יוצר מציאות מיוחדת של חסד שאופף את הבוטח גם בעולם הזה
וגם בעולם הבא. באי עלמא לי כאגרא, אין שכר על מצוות בעולם הזה. אבל על ביטחון יש. למה? כי הביטחון יוצר מציאות מיוחדת של חסד, שאופף את הבוטח, גם בעולם הזה, גם בבא. בבוטח באדוני, חסד יסובבנו. לכן אנחנו מבקשים מהשם, אפילו אם אנחנו לא ראויים בגלל המעשים שלנו, אז שנבשע בגלל הביטחון שלנו. ואנחנו מבקשים ותן שכר טוב לכל הבוטחים, בשמך באמת. ושים חלקנו עמהם, אפילו אם אנחנו לא בוטחים באמת באמת, ושים חלקנו עמהם. אנחנו מבקשים כן. כי בך בטחנו, לא 100%, אבל בטחנו. ובשכר הביטחון אנחנו מבקשים, תן לנו. באחד הספרים הוא פנה סטייפלר לבני הבית ואמר להם, פוקוס בחור, תסתכל. באחד הימים הוא אמר, היום אמורים להגיע ספרים, ואין לי איך לאחסן אותם. הייתי מעוניין לרכוש ארון סגור, משומש, עם 2 דלתות, לא יקר. שמעתם איזה בקשה? מדוקדקת. הוא היה מדפיס ספרים, וצריך להגיע הספרים. והוא מבקש, אני מעוניין לרכוש ארון, סגור, לא יהיה פתוח, שלא יהיה אבק. משומש, יד 2. 2 דלתות, לא יקר. עברה שעה, והנכד הגיע. אומר, ראיתי מודעה מוזרה. מישהו מעוניין למכור ארון ישן, משומש, 2 דלתות, במחיר מציאה. וכי נראה לו שמישהו יהיה מעוניין במציאה כזו. הנכד לא יודע שהסבא רצה בדיוק את זה. הוא ראה ידיעה בעיתון או באיזשהו מקום שכתוב שאחד רוצה למכור, אז הוא מתפלא. מי מציע דבר טרנטה כזה? מי יחפש לקנות כזה דבר? מי בכלל? והוא לא יודע שהוא בעצם מודיע לסבא עכשיו את מה שהוא חיפש בדיוק כדי שהוא יקבל את הדבר שהוא רצה. אתם שומעים? צריך ביטחון, רק תגיד מה אתה רוצה. יש מי שמנהל את העולם. אם אנחנו רוצים לחזק את הביטחון, כל שעלינו לעשות זה להביט אחורנית ולראות את כל החסדים והנפלאות שהשם עושה איתנו מיום שנולדנו. אין אחד שלא עבר ניסים ונפלאות עד עכשיו, מאז שהוא נולד. כמה מקרים, כמה אירועים, כמה זה, איפה זה? למה אתה לא רושם אותם? היו מגדולי ישראל שאמרו לכתוב כל פעם שנעשה לך חסד, כל פעם שהיה לך הצלחה, נס, כל דבר תרשום. כשאתה רוצה להודות לשם, תוציא את הפנקס, תסתכל את כל מה שהשם עשה איתך ותוכל להודות כמו שצריך. זה מדובר על ניסיך ונפלאותיך שבכל יום ויום, ערב, בבוקר וצהריים, יש ניסים שאנחנו לא יודעים בכלל. אתה הולך ואחריך נפלה נבנה. אם היית באותו מקום היה על הראש שלך. יש מקרים שאתה ניצלת וכולי. יש מעשה באחד שישבו כמה חבר'ה לאכול ליד כותל, ופתאום בא כלב, טיפס עליו, עשה עליו מה שעשה וברח. והוא התעצבן, רדף אחריו להכות אותו, את הכלב הזה. אמר, אני חייב להרביץ לו עכשיו, אני אראה לו מה זה. ובדרך חזרה הוא גם מתרחם על הקדוש ברוך הוא. מה זה הדבר הזה? מה זה שלחת עליי כלב שעשה עליי את כל צרכיו
ודווקא אני, ישבו שם עוד חבר'ה, למה אני? חזר הגיע, ראה שהחבר'ה שלו מתו, נפל עליהם הכותל. איפה שהם ישבו, הכותל נפל עליהם והם מתו. בעצם מה שהכלב בא ועשה, גרם לו לצאת משם ולהתנצל. אז מה שנראה לך רע, זה הצלה שלך. אתה לא יודע אפילו מה הקדוש ברוך הוא עושה. כשרוצה אדם לחזק את ביטחונו בשם, יביט אחורנית לראות את כל הנפלאות שעשה לו מיום שנולד. הגאון הרב אלישיב זכר צדיק ברכה, בהגדה של פסח, יישא ברכה, באחד מלילות הסליחות, אחרי שאמרו בסליחות, מי שענה לאברהם אבינו בהר המוריה, עננו. מי שענה ליצחק אבינו כשנעקד על גבי המזבח, עננו. מי שענה ליעקב אבינו בבית אל, יעננו. מי שענה לכל הצדיקים והחסידים והתמימים והישרים, יעננו. הצדיק, רבי שמחה בונים מפשיסחה, זכר צדיק ברכה, היה אומר, יש להוסיף עוד, מי שענה לרבי בונים עד עתה הוא יעננו. למה הקדוש ברוך הוא לא ענה לנו? לא ביקשנו כמה פעמים והוא ענה לנו? אפשר להכניס את זה גם כן. איי, אנחנו לא יודעים, חושבים שהקדוש ברוך הוא עשה רק להם, ומה איתנו לא עשה? ולא רק אני הוא היה מוסיף, אלא באמת כל מי שיתבונן במאורעות חייו יראה את יד השם בהשגחתו, ויכול להוסיף מי שענה. מי שענה לאברהם תרשד הוא יעננו. יכול להוסיף. אדם שחי בתחושה שכסף ורכוש מגיעים בזכות מאמצים, כישרונות ומזל, מכוחו ועוצם ידו, הוא יגיע לעצבות ודכדוך. למה? כי אם יהיה לו כישלון, זה יהיה כישלון אישי. הוא נכשל. הוא לא מוצלח מספיק. הכישורים שלו לא מתאימים בשביל לקבל אותו לעבודה. שואלים אותו ברעיון עבודה, מה אתה? הוא אומר, פפה. אומרים לו, לא התקבלת. ואז מה קרה? הוא עכשיו נפגע. המחזה אברהם כותב בשם הקדמונים, עצביהם כסף וזהב. כל העצבות וכל הדאגות של אנשים זה מכסף וזהב. כי הם סבורים שהם מעשה ידי האדם. עצביהם, מתי הם עצבנים? מתי שכסף וזהב הם מעשה ידי אדם. שאתה מאמין שאתה עושה כסף ואתה עושה זהב. כשאדם עצוב, פה להם ולא ידברו. דברי תורה ותפילה. אם אתה עצוב זה בגלל שהפה שלך לא מדבר, לא דברי תורה ולא תפילה, רק ביזנס. כל הזמן מדבר ביזנס, זה. בשביל זה אתה עצוב. למה? כי הקדוש ברוך הוא גוזר גזירות, מה יהיה לך? לא אתה. אבל מי שמאמין בשם אף פעם לא עצוב. אף פעם לא עצוב. איי, אומר רבי יחזקאל לוינשטיין, זכר צדיק ברכה. הוא אומר, בדרך כלל אצל כל בני אדם, העניונים מסתדרים. היה בעיות, מה איתך? לא, ברוך השם הסתדרנו, ברוך השם הסתדרנו. שומעים מהאנשים, ברוך השם הסתדרנו. אז מה ההבדל? אם כולם מסתדרים בסוף, מה ההבדל בין הבוטח ללא בוטח?
מה ההבדל? אם בסוף מסתדרים, גם זה שלא בוטח וגם זה שבוטח, שניהם מסתדרים בסוף. אז מה ההבדל? אתם יודעים מה ההבדל? איי. הדאגות והעצבות. מי שלא בוטח, עד שהוא יסתדר, בינתיים הוא היה עצוב ודואג ובוכה. אבל הבוטח היה שלב ונינוח ושמח. זה הבדל עצום, זה הבדל עצום. הרב משינובה, זכר צדיק לברכה, אמר פעם לחסידים, מדרך העולם כשאדם זקוק לסכום מועט של כסף, הוא לא דואג והוא לא מוטרד. למה? סכום כסף קטן לא בעיה להשיג. כשאדם זקוק לסכום גדול, דואג. מניין ישיג את הכסף? והוא גם חרד, אולי הוא לא ישיג. האמת הפוכה. אדם שזקוק לסכום גדול של כסף, יודע שאין בכוחו להשיג את הסכום העצום הזה. לכן הוא פונה לבורא יתברך. ואם הוא מתחזק באמת בביטחון, הוא ישיג בזכות הביטחון. אדם שזקוק לסכום קטן, הוא סבור שזה לא בעיה להשיג את זה. אבל דווקא בגלל זה הוא צריך לדאוג יותר. כי הוא מתרחק מהביטחון בשם, ומאין יבוא עזרו. הרי עזרי מעם השם. ואז הוא יכול להתקע. יהודי שחי את הקדוש ברוך הוא בכל מצב, לא מרגיש צער. כל מאורע שקורה לו, הוא יודע שהוא תחת כנפי השכינה. הוא בוטח שהשם עושה לו הכי טוב בכל מצב. כגמול עלי אמו. כמו תינוק. הוא דואג? הוא לא דואג. יש לו אמא. והאמא דואגת. הולכים לרופא שיניים לבד, פוחדים. אבל אם אבא בא, מחזיקים לו את היד ולא פוחדים. כשיש אבא, לא פוחדים. הרבי מקוברין, זכר צדיק ברכה, היה נוהג לומר, מישהו גולה, ב-United States of America, נתון בצרה צרורה. אבל אם הוא מכניס לזה את האלף, לגולה, הוא מכניס אלף, נהיה גאולה. מי זה אלף? אלופו של עולם, הקדוש ברוך הוא. אם אתה מכניס לגולה את הקדוש ברוך הוא, זה נהפך לגאולה. חפץ חיים נהג לומר, אדם חולה לוקח תרופה מרה. אז אמרנו, אם הוא לא רוצה להרגיש תמרירות, ישים אותה בקפסולה של ביטחון. בכך התרופה תפעל את פעולתה, והקפסולה תמתיק את המרירות. הביטחון ממתיק את הצרות. זהו, סיימנו להיום. ביום שני יהיה המשך. יהיו גם סיפורים, דברים יפים. אתם מקבלים פה מתנה הכי גדולה, מה שההורים צריכים ללמד את הילדים כל החיים, שיהיה להם אמונה וביטחון. ומה שרבי יחזקאל לוינשטיין שקיע פרוטות גם שלא יהיה לו מה לאכול, בשביל שהבנות יספרו לו עניינים של השגחה והכל, להשריש בהם אמונה וביטחון. אני נותן לכם את זה פה בחינם. כבר 3 דרשות, רק על הביטחון. 4, היום 4, וביום שני 5,
ואם אתם תשתמשו בקפסולה הזאת, תעברו את החיים בקלי קלות, במתיקות, למרות המרירות. למי שיש שתי שאלות, בבקשה. כן, הנה שניהם, בבקשה, תן להם. שלום כבוד הרב. שלום. הייתי כאן לפני שבועיים, והיה כאן איזה מישהו ששאל אותך לגבי המצב עכשיו, וענית לו ישר, הם לא הרוגי מלכות. נכון. אני התעניינתי ואני אשמח אם תוכל לפרט. כן, הרוגי מלכות זה כשהמלכות גוזרת שצריכים להשתמד, לעבור על דת, אסור לקיים מצוות. והאדם הלך וקיים מצוות, כמו רבי עקיבא. ותפסו אותו המלכות על מה שהוא עבר על דברתם, ומוציאים אותו להורג בגלל זה. זה נקרא הרוג מלכות. אבל האנשים שנהרגו שם, הם נהרגו אבל רק בגלל שהם אנשים יהודים. שהולכים למלחמה, אז במלחמה תמיד יש אויבים, שני צדדים. ובמלחמה נהרגים אנשים, מה לעשות? זה מקום סכנה, אפילו אדם שלא בזמנו, יש נספה בלא משפט, נאמר אפילו במלחמה. אז לכן, זה לא נקרא הרוג מלכות, זה הרוג במלחמה, כמו הרוג בדיסקוטק. בדיסקוטק היו שניים, ערבי ויהודי, ורבו ביניהם. והערבי הרג את היהודי, מה הוא הרוג מלכות? לא, הוא הרוג על ידי ערבי. לא, אבל הרגו אותם רק בגלל שהם יהודים. לא, זה לא משנה. יהודי תמיד נרדף על ידי כל הגויים. בכל הדורות, יהודים הרגו יהודים, גויים הרגו יהודים. בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. אז כל מי שמת על ידי יהודי הוא הרוג מלכות. אחד, מה? מה אמרתי? על ידי גוי, לא משנה, גוי. אם אחד עכשיו עשה דריסה עם רכב, ועלה על איזה תחנה ודרס, זה הרוג מלכות? זה הרוג בתאונת דרכים, שרשע מרושע. רצה להרוג. הוא דרס אותו רק בגלל שהוא יהודי. אני מסביר לך, כל הגויים רוצים להרוג אותנו רק בגלל שאנחנו יהודים, לא סיבה אחרת. זה לא הופך את כולם להרוגי מלכות, אני מסביר. הגויים שונאים יהודים, בידוע עשיו שונא ליעקב, נקודה. שלום. תודה רבה. תהיה בריא. שאלה. ערב טוב הרב. ערב טוב. דיברנו, רציתי בפורום הזה לשאול, פשוט אני קצת מבולבל, אז רציתי לדעת עוד פעם כאילו מה אני צריך לעשות ואם אפשר לקבל ברכה. בהצלחה, תעשה מה שאמרתי ותצליח. אמן, תודה. תודה רבה לכם. הריני מכוון לקיים מצוות חכמים. רבי חנניה בן גשי אומר, רצו הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך ירבו להם תורה ומצוות, שנאמור אדונו בסלמן צדקו, יגדיל